גרסת יום הולדת לחליטת אפונת הפרפר. ביום הולדת הזו אתם מקבלים את המתנה. ליום ההולדת 27 פלוס 1, לילדה מקסימה ושמה נוח יד, שם מקום דמה, שנרצחה בשמחת תורה, יחד עם אחי הגיטי. לרגל יום ההולדת, ולעילו נשמע, מחלקים בדגנים בפעם השנייה, ספר תהילים מעודר בחינם. בפעם הזו הגדלתי ראש והזמנתי גם חומש דברים, וגם ספר תהילים מעודר בכמות כפולה. צופים יקרים, לכבוד יום ההולדת, אנא מכם, אני מבקש, אחרי שאתם מסיימים לצפות בסרטון, פונר נשמה, תאמרו פרק תהילים אחד, לעילו נשמת נוח יד. משפט חכם מהחסידות אומר שחושך לא מגרשים במכה, חושך מגרשים באור. וזה התפקיד שלנו מהיום, עם ישראל. פיץ כמה שיותר אור, ולקרב את הגאולה האמיתית והשלמה. הפצה יתרה של אור ואהבה. אור ואהבה, בדיוק כמו נוע. אם כל אחד יעשה רק משהו אחד קטן טוב, צליח בעזרת הגיבורים שנרצחו על קידוש השם, לקרב את הלבבות, ולאחות את הפצעים הקשים שספגנו בשנה האחרונה. בזכות אותם נשמות תאורות וצדיקות, שנמצאות כרגע תחת כיסא הכבוד, שמרות על עם ישראל. יום הולדת שמח, נוע. 23! 24! 25! 26! 27!